אינתיפאדה קולנועית, כך קוראים יוצרי סרטים מבני עדות המזרח, המפיקים סרטים על רקע עדתי ומוכרים אותם לדבריהם בעשרות אלפי עותקים בדוכנים שבתחנה המרכזית בתל אביב ובשווקים. סיפור העלילה הוא על פי רוב פשוט מאוד. בחור ספרדי מוצלח פוגש בחורה אשכנזייה, שניים מתאהבים, רוצים להקים משפחה, אבל הורי הכלה הצפונית מתנגדים על רקע עדתי בכל תוקף לנישואין. סרטים בשחור לבן. הסטטיסטיקה כמובן מלמדת אחרת. יותר ויותר יש בישראל נישואים מעורבים של בני עדות המזרח והאשכנזים. אבל יוצרי הסרטים האלה אומרים כי הם ממשיכים את מלחמת הפנתרים השחורים בדרכים קולנועיות. כתבתה של כרמית יעקובסון. וכל הסיפורים לא בנוי לאכזבות ולמשחקים. זה היה כסף שאותי משך. סוג הסרטים שאני עושה, קודם כל זה מתחיל בשיר. גם אני הייתי פעם מאוהב ילדה, מהאש הזאת נשרפתי, זה קו נורא. זה מילים מהחיים. אבי ביטר, זמר קסטות מצליח, שואב את החומרים ליצירתו מהחיים עצמם, בשירים, ועכשיו גם כשחקן ראשי בסרט, המבוסס על סיפור חייו. את הסרטים שלו לא מציגים כמעט בבתי הקולנוע. מוכרים אותם, כמו את הקסטות, בתחנה המרכזית בתל אביב ובעיירות הפיתוח. ההצלחה גדולה, כך הוא טוען. אצלנו בשכונה הגבוהה את מקבלת יחס חם, שיפודים, קבב, כפרה, ממי, צ'וקי, מוקי. אצלכם אין את זה. סליחה, אבי, אני לא רוצה שתשלה את עצמך, כי אני לשכונת עוני לא מתקרבת. אני למוזיקה המזרחית לא מתקרבת. העלילה פשוטה. בחור מזרחי מתאהב בצפונית מתל אביב. ההורים שלה דוחים אותו. האהבה גובעת ורגשות התסכול גוברים. הרבה רגשות, דמעות, דרמה מהחיים. השחקנים, כולם מעדות המזרח. תפקיד האשכנזייה יועד תחילה לטלי קורן, צפונית בעצמה. אבל המתח העדתי גאה במציאות כמו בסרט. וטלי עזבה אחרי יום צילומים אחד. רוצה שאני אהיה צפונית פרחה, ואני לא רציתי להיות צפונית פרחה, אלא להיות מה שאני אמרתי לה, אני צפונית, אני לא אשתנה פה. היא הייתה באמת אשכנזייה, ואני רציתי שחקנית אשכנזייה. אבל היא שתתה לי את הדם עם קש, והייתה יותר מדי פוזאיסטית. היא הייתה מפונקת. היא קבעה איך היא תתלבש, היא קבעה מה היא תגיד. אמרתי לה, תשמעי מותק, זה המזוודה שלך, זה המונית, שלום להתראות. 8, אקשן! הלקח הופק. בסרט החדש, מבט כואב, המצולם בימים אלה, כבר אין שחקנים אשכנזים. ואז נעבור לסצנת הרצח. בימאי הסרט, היחיד שלמד קולנוע, הוא ימין מסיקה, יליד הקטמונים בירושלים, בוגר כיתה ג' וממקימי תנועת האוהלים. מה התפקיד שלך בסרט? אני הבמאי. הבמאי, הצלם, התאורן והסאונדמן. אני כמעט הכל. זה יותר מדי של אדם אחד. זה באמת קשה, זה שוחק לגמרי, אבל אין ברירה, כי אין תקציב. עלות הפקת סרט באורך מלא מגוחכת בתנאי השוק. $25,000 בלבד. כולם עובדים בהתנדבות. כל שחקן מחליף במהלך הסרט לפחות 4 זהויות. את הסטטיסטים מגייסים דרך תחנת הרדיו הפיראטית. סינימה בלש. זה לא מיוט, אתה אומר, הרי את מקודשת לי כדת משה. לא, אסור, מה אתה, היא מקודשת באמת, מה קרה לך אתה? זה סתם, זה סרט. אז מה, זה מקודש באמת, יש פה עדים. לא, אז יש את הקטע, אפשר להגיד, ירושלים ורדיו שבירת הכותל מותר. לא, אני בכנות עונה עליו. אגיד לך מה אני נפגע? שלהם מגיע הכסף, ולנו לא מגיע הכסף. תמיד שרואים אדם שחור, זה בשבילהם לא. תגידי לי, אני אשאל אותך שאלה, למה הוא יקבל אסי דיין את הכסף הזה ואני לא אקבל אותו? את יכולה לענות לי, כשנסע מסיקה ללמוד בארצות הברית, רצה להיות פליני. כך הוא מעיד על עצמו. אבל הגעגועים לשכונה, לשורשים, גברו עליו. וגם, הוא לא הצליח כל כך לממש את חלומו בניחר. הוא חזר לישראל, שכר חדר בדרום תל אביב, ופנה לקרן לעידוד סרטי איכות ונדחה. ניסיתי לפני הרבה שנים לגשת אל הקרן, עליתי לשמה, קיבל אותי בן אדם כזה עם זקן, וזה היה בערך לפני 5-6 שנים.
פשוט הצורה שהוא התייחס אליי, הדברים שהוא אמר לי, הוא כל כך זלזל ולעג, הוא נתן לי להבין, הוא אמר לי בכלל, באיזה חוצפה אתה בא אלינו ומבקש כסף? מי אתה? מה אתה? על מה אתה מדבר? איזה תסריט הבאת? על איזה נושא? על מזרחים? על מה? על מה שלא קיבל מהקרן מפצה הקהל, בעיקר בני השכונות. הסרטים נמכרים לטענתו בעשרות אלפי עותקים. בהקרנת הבכורה בקולנוע מקסים, ליוו הצופים את התחת העלבונות באשכנזים במחיאות כפיים סוערות. מה, זה לא יפה כשאת מדברת. מה קרה? את צריכה להתבייש, כולנו בני אדם. תוריד את הים. הכל היה מסכה, יבוא יום של מרץ, תתביישי לך. אתם יודעים רק כסף. מאיה, זה לא יפה מה שעשית. תדעי לך שעוד יבוא היום שאבי יקנה אותך ואת כל הקוקסינלים שלך. מה אתה? את מבינה? את לא רמה שלנו. די. 10 של סרטים יש לי. הסרט הזה, כל בחורה צריכה לראות אותו ולהבין שאסור לשחק בגבר. נכון, דברים זה לא קיר. זה מילים של הנשמה, ובמיוחד לי יש מקרה עם אותו בחורה. וגם אני מאוהב בה וגם היא עושה משחקים. כשאני עושה את זה, אני חושב על תושבי השכונות, עיירות הפיתוח, המזרחים בחברה הישראלית. אבל בעצם אתם יוצרים אפליה. אני לא מוכן להתפשר, אני לא מוכן לעשות סרט שיראה שיש אינטגרציה בישראל. אני לא מוכן לעשות דבר כזה, כי זה לא קיים, אין אינטגרציה, יש מזרחים ויש אשכנזים בישראל, וזה הגיע הזמן שכל האנשים שזה אמור לעניין אותם ידעו. אין אינטגרציה, יש שני תרבויות בישראל, וזה רק הולך ונהיה יותר ויותר מוקצן. וכשחשים בקיפוח, מגיבים בבוז כלפי המקפחים. עידית רביץ, 4 לפנות בוקר, לא מתעוררת. את מי זה מעניין? מתעוררת, לא מתעוררת. תחיה את החיים שלה איפושי. לא, זה שיר? המילים האלה מקובלות? 1000 כבאים מקובל? 4 לפנות בוקר לא מקובל? אז מה, נדרתי נדר אלוהי, שיר שלו, לך נשבעתי בחיי, טעויות עשיתי אנא סלח. מה, זה לא מקובל? מה המשפט הזה לא נכון? זה משפט מהתנ"ך, מה לא נכון במשפטים האלה? למה אותי לא ישמעו? למה במוזיקה הזאת לא יכירו? הנקודת המוצא היא זו שהתרבות המזרחית היא נחותה. החינוך המזרחי הוא נחות. וברגע שזו הנקודת המוצא, אז לעולם לא תהיה אינטגרציה. תהיה אינטגרציה בין מזרחים לאשכנזים, ברגע שהמזרחים ירגישו שהם שווים משהו, שהם גאים. בדרום תל אביב חש מסיקה בבית. בניו יורק התגעגע בדיוק לקטע הזה. יושבים עם כל המשפחה וצופים בסרט ערבי. אבל אורח הכבוד אינו שותף לשמחה. אם נתייחס לסרט המאוד מסוים הזה, הוא רק מחזק סטריאוטיפים. אני לא חושב שיש בו איזשהו מסר של מאבק, או איזשהו מסר של שינוי, או איזשהו מסר של מקוריות. שום דבר מהדברים האלה, לצערי, לא מצאתי בו. הייתה בו איזושהי עילגות מסוימת, אפילו שלא בדיוק הייתי רוצה שמישהו יבוא וינפנף לי איתה ביום מן הימים, זאת תרבות מזרחית. זאת לא תרבות מזרחית, זה זבל אוניברסלי. והמהפכה היא בעצם העשייה. עצם זה שאני עושה סרט שיספק את הצורך הזה, את הביטוי הזה לאותם תושבי השכונות ועיירות הפיתוח, זה בעיניי כבר הישג. כי אם אני לא אעשה את זה, אף אחד אחר לא יעשה את זה. אני כחלק מהמדינה רוצה לראות את עצמי ואת האנשים שדומים לי. זו הקבוצה החלשה, שהשיטה עובדת נגדה. מבינה, אני מדברת על זהות, והזהות שלי מחוקה. תחטוף הכדור. תביא את הדמעות. כן, תביא את הדמעות.